שלום לכל אהובותיי. אני רוצה שנדבר היום על עניין של ביקורת. ביקורת, אנחנו באמת כולנו עם כל כך הרבה רצונות טובים ושאיפות ליצור מציאות טובה יותר לעצמנו, לילדים שלנו, בחיי הזוגיות שלנו, כל אחד במקום שבו היא נמצאת. והשאיפה הכל כך יקרה הזו, בטוב, בתיקון, ביצירת מציאות נעימה יותר, אידיאלית יותר, מביאה אותנו הרבה פעמים מצד היצר הרע להגיב, לדבר, לפנות לאנשים שסביבנו ממקום מאוד ביקורתי. עכשיו יש את המושג ביקורת בונה, ביקורת הורסת. חשוב לומר שכבר חז"ל מזמן, מאות שנים, אלפי שנים אפילו, אחורה, אמרו לנו, אפילו רבי עקיבא אמר, בדורנו מי יודע להוכיח? חז"ל כבר אמרו לנו, מי, עוד אם בדור של תנאים נאמר, מי יודע להוכיח? מי יכול לבקר את האחר? אז מה נאמר בדורנו? כלומר, חז"ל כבר התריעו ואמרו שמי שלא יודע את כל החוקים והכללים של הוכח תוכיח את עמיתך, של תוכחת, לרוב יעשה את זה בצורה לא נכונה, ואז ממילא זה יוצר פירוד. עניין של ביקורת בימינו, במציאות חיינו, היא תמיד הורסת. אין דבר כזה, אף אחד מאיתנו לא יודע באמת מהי ביקורת בונה. צריך לדעת שכשאני רוצה להגיע אל האדם שעומד מולי, או אפילו לעצמי, זה חייב להיות ממקום של אהבה, ממקום נטול אינטרסים. כי אם אני באה לילד שלי ואומרת לו, תהיה בשקט, אתה כל הזמן ככה וככה, או את לא מתנהגת יפה, וזה כדי שאני אשיג שקט, או כדי שאני לא אתבייש בילד, או בכל מצב מול ההורים שלי, או מול בעלי וכדומה, אם אני באה ממקום שבתוכי נגוע באיזשהו אינטרס שאני רוצה לעצמי שקט, כבוד, חלילה לא להתבייש וכדומה, הדבר הזה מיד נועל את הלב של האנשים שמולנו. אם אני רוצה בטובת האחר, זה חייב לבוא ממקום, מלב נקי. מה שנקרא, דברים שיוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. אני צריכה לפעול ממקום שבאמת מבקש את הטוב של האחר, לא של עצמי. ביקורת היא אף פעם לא יכולה לבוא ממקום של אני רוצה או אני צריכה. זה חייב לבוא ממקום שאכפת לי, באמת אכפת לי. וצריך לדעת שהדרך היחידה להשפיע טוב, התקדמות, צמיחה על האנשים שסביבנו, זה בדרך של אהבה, של העצמה, של חיבור האדם אל כל היכולות שבו, אל כל הטוב שקיים בו. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיד למישהו משהו, אז אני לא אגיד לו, תראה איך אתה מתנהג, אלא אני אגיד לו, תראה איזה מדהים אתה, ולא מתאים לך הדבר הזה, אתה כזה מדהים, אתה כזה טוב, לא שייך בך, רע. אז אני סומכת עליך, אני מאמינה בך. כדי לעשות את זה אנחנו צריכות להתרגל, לשנות את כל מה שלמדנו, כל מה שספגנו, ולהתחבר למקום מעצים, וזה מתחיל בנו, מול עצמנו. במקום לרדת על עצמי ולהגיד לעצמי כמה אני עוד צריכה לתקן, אני צריכה להתחבר לעצמי ולראות כמה כבר הספקתי, כמה עשיתי. מה כן? הדרך לבנות היא על ידי זה שאנחנו רואים את מה שכבר בנינו, את כל האבנים שכבר הנחנו, את כל העבודה, את כל כברת הדרך שכבר הספקנו, וגם אם זה נראה לנו מעט. צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות, וכל אחת ואחת מאיתנו יש בה את הכוח להפעיל
את המערכים העצומים האלה של אהבה, של התחברות, של השפעת הטוב על ידי טוב, על ידי אהבה, על ידי עין טובה, על ידי זה שאני בוחרת להיות בונה במקום ביקורת הורסת. להיות בונה זה להיות מעצימה את עצמי ואת כל מי שסביבי. ובשם השם נעשה ונצליח.